הלו, חברים, בואו נראה אתכם, מה אני... דניאל, אני באמצע לייב. טוב, צאו וכנסו אליי. רוצים לפלוש? מה קורה, אנשים ונשים כאן, דניאל, ועוד לייב חדש. אמא שלך זה לייב חדש. כולם עכשיו סאב לערוץ שלי, כי אני לא בערוץ שלו, אבל מספיק טוב. תנו לו סאב, פרגנו בלייק, ויאללה ביי. יש בכלל צופים? כן. יאללה. סוליד גולד. לא, האמת אין לי כוח לסוליד גולד הזה. לא, בואו סוליד גולד, חלק יפים. לא, לא, לא. מה קשור, זה משעמם רצח. כי כל המשחק OP כזה. אוי, אם קודם סחבתי את ברר וסניידר. בוא נה. אהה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 ה רגע, מה זאת אומרת אחותו בטלוויזיה? גם אחותו אבל... אני טל. אחותו כאילו רואים אותה בטלוויזיה? לא... איזה כיף זה לשמוע שירים של גיימינג ותוך כדי לשחק פורטנייט. מה? אני שומע שירים של גיימינג ותוך כדי משחק. למה שחקת? כי זה כיף. סתם, נראה לך? מה נעידו? אני לא יודע איפה תסמנו, אני רוצה לראות אם זה משהו. לזה... לא איך ידעתי פלזה, באמת נודר שם... כי כולם עושים את זה ככה. טוב, דניאל, אמא שלך, מה אני נראה לך? לא, אתה לא רציני. דניאל, אתה מוקק, ביי. טוב, טוב, הנה! כלב טוב! האם אתגר החיסון? דניאל לבד, אני ונאדם? מה, לא! יאללה, בוא לוטלייק. לא, לא. לא לוטלייק. כן, כן. פאק, יש לי את הלאג. לא מאמין! לא, יש לי לאגים! כל המפה נראית לי מוזר. כל הבתים. 160. שזה טוב מאוד. נו! למה יש לי לאגים? כל הבית הזה סגור! דניאל, איפה אתה? אני לא מוצא אותך. אני למטה! דקה, אני מסתבך עם הלוט. תקשיבי, אני 10HP. וואי, איפה אתה? מה? אני סטייט! וואו. מגיע לך, דניאל, מה שמגיע? מה זה? בואנה, זה מוד שוטגנים. זה מוד שוטגנים כי יש לי רק שוטגנים.
כן, גם לי, כאילו היה. דניאל, אתה כבר מת. כל ה... זה היה שעות גנים. דניאל, אין עד הבעיה. דניאל, שמש מזל. טוב, אתה 5 אייץ' ואין לך סיבה לפרול. אם אני מוצא עכשיו צ'אג. מצא. דניאל, לא אתה, אני לפחות יכול לשרוד את זה. אתה, היו רואים אותך, היו שם לך פר... כן, ברור. דניאל, רק אתה. תביאו לשים את זה בצ'קי. נו, נשון בצ'קי. איזה חמוד הציפור, זה שהוא צורח את זה. כן, עשה כזה קול. המשימה של זה פשוט לזרוק 7 בוגי דאונים, לא על מישהו סתם לזרוק, או את המתנה הזאת. שיבוא לפה. יש לי טראפ, אל תדאגו. אם עלה. כן, ככה זה הכי טוב, כי הוא לא יכול להתארס. עושה לרד? עוד מי עושה את זה? רוצה. וואו, איזה רוצח. אתה עבור לך מהחלון מאחור. טרטלים בתוך הבית. איזה גבר אני אם אני מתאבד? תעשה לי פאץ' כדי שהוא לא יקבל עליך קיל. לא, אני רוצה אקספי דניאל. לא, אני אמות מהסטורם, אני אתקמפר לב. זה לא יכול להראות לך עד שאני לא מת. גם להיות אתה. איזה פרו אני די. הוא יבוא לך, הוא יעשה לך מהחלון, אתה לא מבין את זה? או, אוי, אתה פרו. אתה יכול לראות עליו, אתה יודע. מהחריץ הקטן שיש שם, אתה יכול לראות עליו. מה זה נגר הוא שעוד לא עמד אותך? מה? מהחלון, אתה לא מבין, הוא יבוא לך מהחלון, אני אמרתי. מה אתה עושה? הוא היה לך קיל. לא. איזה... לא רוצה, הוא היה נגר. צופים פה 6 אנשים. נו, כי זה הסקוט שלנו, בואו נסקוט. ברי באמצע משחק סולו שטופ 7. לא, לא הבנתם? בסקואד שלנו עדיין צופה. איך? זה היה כבר נגמר ממזמן. לא יודע, הוא לא יודע. יש, קיבלתי את הגליידר הזה. וואו, איזה ילד פרון, אלוהים. איזה ילד כאפות אתה, אלוהים. גם אני גם אתה וגם ברי בתשע. ואני בתי 50. יש, אני חולה על הגליידר הזה. כרגיל, קח את הפרייד בומבר היפה שלי. דניאל, עמית זה היפה שלך, לא? לא, אני יותר רוצה פרייד בומבר. טוב, אני אספר את זה לעמית. כן, גם אני אמרתי. בואו נקרא.
תעשה פיל, נכון, תעשה פיל, בוא נצא עם עוד איזה מישהו. אי אפשר לעשות פיל, למה מה נכון? יא, נדאו, עושים סוליד גולד, בואו. לא, נו, נו. רוצים סוליד גולד. דון דניאל, במקרה שלך זה רוצים כפה. אין לי סימות שום, יו. די, נו. מרי מונצ'קין. הטיר של סבתא שלך. הטיר? אני אגיד לך איזה... 50. באיזה... ב-12 אני הולך. מה שם? כאילו 12 אני הולך ואז אני אחרי 20 דקות חוזר. דניאל תומתים דה מה? ב-12 אני הולך ל-20 דקות ואז אני חוזר. איך דניאל יש לך פיקיק של סבתא שלך? אני חולה על הפיקיק, זה ממש יפה. כמו שאתה חולה על המיטו יותר. בואו לזה בלוב, בואו לזה בלוב. שטוב, חבר של מקום, שינו אותו עוד פעם, שחבר של מקום. כל הזמן משנים אותו מדברים שאנשים בונים בקריאייטי. נדב, נדב, אותו דבר, נדב, אותו דבר, בואו לדבלוק, לדבלוק. דבלוק, דבלוק. סקאם גט סקאם. לדבלוק. לדבלוק. אני הולך לדבלוק. רגע, זה לא קופץ לי, מה? תסתכל לבני, אני קפצתי, קראתי לי כמו מבדל. אידו ריטל. אידו בוא לריטל. אי ובוילי. אתה אומר מה מגילים עליך? אנחנו עמוד אה, הרבה. לא! איך? מה אתה... לא! הוריד לי את... יאללה, עידו, בוא נצא. לא, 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 תצפו בי. צא, צא, תעשה לי בני. למה? אני לא נחתה איתך. למה למתנס? וגם למה עכשיו בצהריים? כן, בצהריים. וגם בואו למגרש החדש. אז רוצה אולי למגרש החדש, אבל אני כבר אומר לשלושתכם, אני עומד בשער, אני לא אהיה כזה. עידו. אוקיי, אוקיי, אני איתם עכשיו לשחק, רגע. רופא... נדה, אה... עידו, עידו. תבדוק, תבדוק אחרי זה עם מתי שהולכים, כאילו... תצא... עידו, מתי שהולכים, כאילו, אם תצא ואז כאילו בגלל שזה בדרך שלך, תבדוק אם זה פתוח. תאמר לי, אם זה לא פתוח, אז תמשיך כבר למתנס, אם זה לא פתוח. כאילו, אבל תקשר אליי. רגע, דניאל, אתה תהיה את סבא וסבתא שלך או אצלך? לא, אני אצל אמא שלי בבית. נדב. עכשיו עושים אותו תרגיל, אוקיי? לא, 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 בוא נחדד. אין לי כוח להפסיד. למה אתה רוצה להתחתן איתו? לנח... עזוב. דניאל לנחות איתו. אה. אה, חירש. מה אתה רוצה להתחתן? אני רוצה לראות את הריבוד אהוב עליי במתחם, שהיה לו שרבה ו... לא, זה הכי טוב. תסתכלו.
זה אחד הריקודים הטובים, אני יודע. זה הכי טוב, זה הכי טוב. זה הכי טוב, תפי רגע. אז תסתכלו על מה שאני עושה שנייה. דקה. דניאל, יש לי ריקוד שגם לך וגם לנה אגב אין. לא. הייתי תיר אחד מזה. די, לא, לא יהודו. אילו תעשה אותו? האורן ג'אסי. פה איך פעם הייתי אוהב את הריקוד הזה, אני זוכר, בסיון 3 שאני לא ארבע שאני לא... זה גם אחד אתה רואה. טוב, הלכתי להשתין. אימא שלך משתינה. טוב, הלכתי... אני הולכתי בשלט להשתין. טוב, לא נראה לכם בית. מה? ברב? דבר? עידו? ברי השח סודני תדבר. ברי